הייתה לידה מקסימה, זאת אומרת, קיבלתי הנחיה ככה לספור את הצירים, ואם הם מגיעים למרווח של 5 דקות, לנסוע לבית חולים. אז התעוררתי ככה ב3 בלילה ועם כאבים, התחלתי לספור צירים, וכשראיתי שזה כל 5 דקות, אז הערתי גם את יאיר, והמישהו מהקיבוץ שלקח אותנו לבית חולים. ומה שאני זוכרת זה שככה לקחו אותו, עטפו אותו ונתנו לי אותו להחזיק, ויאיר ישב על ידי. זה היה מאוד מרגש, מאוד מאוד מרגש הרגע הזה ככה של לדעת שיש לי ילד. כשהוא הגיע לגיל 16, כמו כולם, הוא קיבל צו גיוס. כשדמיינתי אותו חייל במדים, זה הפחיד אותי. אבל האמת היא שזה עשה אותי גם מאוד גאה בו. אבל שמרי אמר לי שהוא חושב שיש לו תוכניות אחרות. בסדר, ילד? שימול? הכל בסדר? כן. אתה שם את זה. אוקיי? אוקיי. וברקוד צריך לשים עליו, תשים אותו פעם למטה, ברקוד צמצם. רוב החברים שלי היום נמצאים בשירות בשטחים. אני ממש יכול ככה לראות את הרגע הזה, הוא כל כך חי, שאני פותח את העיתון, הוא מקשיב לרדיו, ופתאום שומעים השם של אחד מהם שנהרג בהתקלות. כמו שהחובה שלהם, הם תופסים אותה ללכת ולהגן על המדינה, כי הם חושבים שזה מה שחשוב, על החברה, עליי גם, על האימהות שלהם ועל האבות שלהם ועל האחים שלהם, וגם עליי בתור חבר שלהם. אז בצורה פרדוקסלית, בדיוק אותו דבר, אותה מחויבות אליהם, אותה מחויבות, אותה אהבה. היא זו שמובילה אותי היום לשחק. כי המלחמה הזאת צריכה להיגמר, ואם היא לא תיגמר, אז הם ימותו, ואני צריך לעשות מה שאני יכול, בשביל שהמלחמה הזאת תיגמר כבר.